טיורינג ונדרגרף בפוטוכרומי. אם הביטויים האלה לא מוכרים לכם, כנראה שעוד לא ביקרתם במוזיאון המדע בירושלים, וחנוכה הזו בדיוק ההזדמנות לעשות את זה. איתנו רעות יונה, מדריכה במוזיאון מדע וילדים. בוקר טוב. בוקר מצוין. מה שלומך? בסדר גמור. סיבכת אותי עם המילים האלה. מה זה המילים האלה? מה אמרתי? אפילו לא הבנתי. אז התחלנו לדבר על טיורינג, וטיורינג הוא בעצם אבי המדע בכל מה שקשור למחשבים. זאת אומרת שהפיתוחים של טיורינג הם אלה שהביאו אותנו למחשב המודרני כמו שאנחנו מכירים אותו היום. כשאנחנו מדברים על ונדרגרף, אנחנו כבר סוטים קצת לנושא אחר, ואנחנו מדברים על חשמל. מה זה חשמל סטטי ואיך הוא נוצר? הילדים זוכרים את המילים האלה אחרי שהם יוצאים? אנחנו משתדלים. כדאי. אנחנו עובדים איתם על זה. מאיזה גיל, אגב, אנחנו כאילו רואים היום באמת הרבה יותר מדע נכנס הרבה יותר מוקדם גם לגנים. נכון מאוד. כבר מתחילים להכניס את זה. נכון, אנחנו רואים גם גנים שמגיעים אלינו במסגרת משרד החינוך ומערכת החינוך, אבל אנחנו רואים גם מבקרים, משפחות שמגיעים אלינו החל עם ילדים בגיל 3, שנהנים ומפיקים מדע, וזה מהנה לכל הגילאים. אז שתפי אותנו מה אנחנו יכולים ללמוד, לראות ולהעניק לילדינו בחוויה הזו. אוקיי. אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה דווקא משהו שאפשר לעשות בבית. ומה שיש לי כאן זה ניסוי מאוד פשוט שיעזור לנו לייצר מנורת לבה. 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 הילדים שלי אוהבו את זה, כן. אז לקחנו כאן מים ושמתי בערך שליש בקבוק של מים. אני הולכת להוסיף שמן רגיל, שמן קנולה שיש לנו בבית, לתוך הבקבוק. שמן הסתם, במשקלו... כל אמא יכולה לנסות את זה, או שאנחנו צריכות להזהיר אמאות כאן? כל אמא יכולה לעשות את זה, ואתם כבר יכולים לראות לאט לאט שנוצרת לנו כאן התופעה של הפרדת שכבות. אפשר לראות ששמן ומים בכלל לא מתערבבים. לעולם לא, כן. ואנחנו יכולים לראות כאן ממש שתי שכבות שנוצרות, אחת שכבה של מים והשנייה שכבה של שמן. את זה אני יכולה לעשות עם הילדים. מה אני צריכה להוסיף לחגיגה הזו? לחגיגה הזאת אנחנו מוסיפים צבע מאכל. אוקיי. בצבע ירוק, כדי שיהיה לנו קצת יפה. אבל מאוד מאוד חשוב, ואת זה אני כבר אומרת, אתם יכולים לראות של הצבע מאכל, כי הוא מבוסס על מים. הוא לא יתמוסס בשמן בעצם, ויגיע רק למים ונראה את הצבע. אוקיי, ואיפה הלבה, איפה הפיצוץ? איפה הלבה? אז רציתי להראות לכם את זה, אבל צריך בעצם לחכות שהשמן קצת יתייצב. אוקיי. ובגלל זה הבאתי כאן שלושה בקבוקים חדשים. במקרה הכינונו מבעוד מועד. ומה שאני רוצה להראות לכם זה הדבר הבא. הדבר האחרון שנשארנו להכניס לתוך החגיגה הזאת, ואת מוזמנת לעשות את זה איתי, זה בעצם תבליות של אספירין. אותן תבליות ששמים במים ומתמוססות. כן? כל מה שאנחנו עושים זה להכניס. להכניס לכאן? תבליה פנימה. ואפשר לראות שלאט לאט מתחילות להיווצר מבואות. מה יש באספירין אגב? באספירין הוא בעצם סוג של חומר שנקרא בסיס. אוקיי. ברגע שהוא בא במגע עם המים הוא מתחיל להתמוסס, ואנחנו מקבלים פליטה של גז, גז CO2. Mm-hmm. בעצם אנחנו יכולים לראות כאן ממש את הבויות עולות, אנחנו יכולים לראות גם את הבויות ממש... זה אמור להתפוצץ באיזשהו שלב? זה לא התפוצץ באיזשהו שלב בטיחותי לחלוטין לשימוש. אוקיי. ואפשר לעשות את זה באמת באמת בכל בית. זה חביב. יפה, מה עוד הילדים אוהבים? למה הם הכי מתחברים שהם מגיעים? למה הם הכי מתחברים? אני מקווה מאוד שהם יתחברו להדגמה החדשה שלנו. אנחנו הולכים... אני משתעשעת לי, כן. בחנוכה הקרוב אנחנו הולכים לעשות הדגמה שכולה אש. ואנחנו הולכים להראות דברים גם שאפשר לעשות בבית, כמו שהראיתי כאן, אבל אנחנו הולכים להראות גם דברים שאנחנו לא ממליצים לעשות בבית. רגע, רוב הניסויים. רוב הניסויים. בדרך כלל, כמו. וזה מביא אותי לניסוי הבא שלנו. אוקיי. אז בניסוי הבא אני הולכת לייצר אש צבעונית. כשאנחנו מסתכלים על אש, היא בדרך כלל בצבע צהוב, אש מינר. אם אני אדליק כאן כהל מיד באולפן, אנחנו נוכל לראות בעצם... זה הזמן. זה הזמן. יש לנו ביטוח? אילנה. אז אנחנו מדליקים כאן את הכהל. כן, האמת שאפשר להמאם את האורות. תגידי לי מה אני יכולה לעזור לך. מצית. מצית? במקרה. תמתיני רגע. יש. הנה, בבקשה. נהדר. יש. ומה שאני הולכת לעשות עכשיו, כמובן אני אומרת לא לנסות את זה בבית, כי מה שאני הולכת לעשות זה להדליק... שמעתם ילדים? כהל. אוקיי. או אלכוהול, כמו שאנחנו מכירים אותו, ואתם תוכלו לראות מיד... כמה אחוזים? 99 אחוזים. אוקיי. כמעט 99 אחוזים. ואתם יכולים לראות שהאש שאנחנו מקבלים כאן, בגלל שזו שריפה של כהל, בעצם אש כחולה. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נוסיף פנימה מלחים. אוקיי, כמו? המלחים האלה זה בעצם מה שאנחנו קוראים מלח יוני, שזה בעצם מלח שמורכב ממתכת ומחומר נוסף. אוקיי. אז המתכת הראשונה שאני רוצה להוסיף פנימה, והמתכת היא בעצם זו שהוצאת את הצבע. עשיתי טוב, רק תיזהרי, אני ואש, זה לא משהו ביחד. אז בואי ניקח ביחד צעד אחורה. השיער שלי אני כבר, כן, שלא יהיו טעויות. אז מה שאני עושה, אני לוקחת מעט מתכת
שנקראת אשלגן. ומה היא אמורה לעשות לאש? ברגע שהיא תתחיל להישרף, אנחנו נוכל לראות אותה בצבע. הצבע הוא סגול. קצת קשה לנו להבדיל בגלל שהצבע של הלהבה הוא כבר כחול. או, הנה זה מתחיל כבר, טיפה. וככל שהיא תישרף, ככה אנחנו גם נוכל לראות את הצבע. אני רוצה אבל לעשות לנו גם צבע אדום. הילדים עושים את זה גם בתערוכה שהם מגיעים? בתערוכה אנחנו עושים את זה ומראים את זה לילדים, וכמובן מסבירים להם איך זה קורה. אנחנו, כמו שאמרנו, לא ממליצים לשחק באש. אז התערוכה היא לא אינטראקטיבית, הם בעצם באים וחווים יותר ויזואלי. כל תערוכות המוזיאון הן אינטראקטיביות. למעט? למעט הדגמת האש. אור ואש. שאנחנו עושים. מאיזה גיל, אגב, הנה, כבר רואים את זה מיד מגיב באדום. לאילו גילאים מתאימה התערוכה? אז התערוכה שלנו היא לא עוסקת באש, אנחנו כן עושים הדגמה שקשורה באש, אבל יש לנו, כמו שאמרת, תערוכה שעוסקת באור. וגם אנחנו רואים שם את הילדים בגילאים הכי נמוכים, החל מגיל 3, באים ונהנים ומפיקים ידע. החל ממתי זה מתחיל וכלה? החל ממתי זה מתחיל. אז המוזיאון כמובן פתוח כל הזמן, אבל ספציפית אנחנו מתחילים להתעסק באש בתחילת החנוכה. אוקיי, מן הסתם, כמה סימבולי, תודה רבה. את תדאגי לקבות את זה, ואני...